עכשיו אנחנו להחלטת בגץ מהערב, ההחלטה לפי שעה תוקפה הרחקת המסתננים מישראל. אנחנו עם כן, לילה לוי. טוב, אז בגץ מוציא הערב צו מניעה זמני לגירוש מבקשי המקלט שהיה אמור לצאת לדרך. בגץ מוציא את הצו הזה בהמשך לעתירה שהגישו 119 ארגוני זכויות אדם, ארגוני שמאל קיצוני, ומי שחתום על העתירה הוא עורך הדין אביגדור פלדמן. יש באמת הרבה מאוד תגובות שאנחנו מקבלים על ההחלטה הזאת, הרבה מאוד תגובות נזעמות, הרי זה אותו בגץ בדיוק שהסכים על המדבר ואמר שאותם מסתננים לא צפויה להם שום סכנת חיים במדינות אליהם הם יוחזרו, ועכשיו כאמור הוא מקבל את ההחלטה הזאת שלמעשה עלולה לבטל את החלטת הממשלה או לעכב אותה. אנחנו נצטרך לראות מכאן מה תהיה תגובת המדינה לבגץ, ובסופו של דבר מה תהיה פסיקת בגץ בנושא. תודה לירן. שפי פז, שלום לך, לילה טוב. שלום. תגובה שלך להחלטה הזאת של בגץ. אפשר לצפות מה... תראה, 10 שנות התעללות בתושבי דרום תל אביב, הבגץ נתן איזשהו חבל הצלה, אבל אפשר לסמוך עליו שיהפוך אותו לחבל תלייה בשלב זו או אחר. כי מה שקרה עם הבגץ, הוא לא התכוון אז. כשהבגץ אישר את מתווה הרחקה, הוא אישר שם מוקש. במוקש הזה אף אחד לא אמור לפרק אותו. הלך ראש הממשלה, ובנון שלנטיות פרק להם את המוקש, והם פתאום מצאו את עצמם חתומים על מתווה הרחקה למדינה שלישית. הם לא רצו את זה, הם לא התכוונו לזה, והם חיפשו כל דרך לצאת מזה. אז מה הם עשו עכשיו? הוגשו שתי עתירות עזויות לגמרי, אין להם בסיס, אין שם שום דבר חדש, שם שום דבר לא ידוע. הם נתלו בעתירות האלה, וכמו שאני מכירה את הבגץ, עכשיו תתחיל לסחבת. אבל אומר הערב שר הפנים, בתגובה שהוא פרסם בעמוד הטוויטר שלו, אולי תכף נוכל לראות את זה, אנחנו נתמודד עם הקמפיינים האלה. כן, הבעיה היא לא הקמפיינים, הבעיה היא, ואני רוצה פה להגיד משהו, הבעיה היא שהמדינה לא מתכוננת כמו שצריך לבגצים האלה. הבעיה היא שהיא לא הביאה את התשובות הנכונות, היא לא הייתה מוכנה לזה, והיא נפלה פה בסוג של רשלנות, שנורא חבל, כמעט ראש הממשלה עושה את כל המאמצים, ובאה ככה הפקידות היותר זוטרה, ומטרפדת את הכל. שפי, מוצאי שבת אתם מחדשים את ההפגנות? כן, במוצאי שבת אנחנו מחדשים את ההפגנות, אנחנו נהיה ב8 בערב מול הבית שסטר חיות, כרגיל בצלח, חוב יונתן 37, זה יהיו הפגנות לא קלות, זה כבר, אנחנו לא באים שם כשדבר יפה במגפונים, אנחנו נורא כועסים, משום שבנו לנו תקווה, והתעוררה תקווה, ואנשים התחילו להתעורר ולחייך, ובבת אחת כמו מכה, אתה יודע, טרח, הורידו לנו שוב את התקווה וזה. אבל עוד דבר אחד, הם לא צריכים לסגור את חולות. הם לא צריכים לסגור את חולות, הם סגרו את מועד חולות, ואני קוראת להם לפתוח אותו מחדש. כי המתווה, כל זמן שהמתווה לא ממש מתנהל, שחולות יישאר פתוח. שפי, אנחנו כמובן נמשיך להוות את המאבק שלכם. תודה רבה לך שבאת אלינו על הלילה. תודה.